בוקר לחוץ ומבולגן, תמיד הכי מבולגן אחרי שחוזרים מחול, אבל היום במיוחד כי כבר הייתי בחדשות הבוקר וחשבתי שאני ישר אמשיך את היום שלי משם, אבל לא אהבתי את מה שלבשתי, אז באתי להחליף, אז בואו נתלבש! הרכבתי לוק שנראה לי שהוא יהיה שיק. על כל זה הסריג המחשמל הזה. אוהבת. זה המגפוש החדש המושלם הזה מלונדון. כאן! זה ממש חמודי, לא? חשבתי על התיק הזה, שגם ממש מסתדר מהמם. אוי, very cute! חידוש שפתיים. אוי, מושלם. זה משקפיים, בוא נראה. זה. מתאימים. כזה קצר בטוסיק. זה כזה מכנסון גם. אז מה אני לובשת? הסריג מלואי והגופייה ממנגו, החצאית מזרה, הנעליים ממאסימו דוטי, המשקפיים של מיו מיו, התיק של פנדי וינטג', העגלים של כוס, והטופ של זזה. See you tomorrow.